מה עושה אמא? אמא, מה עושה? הוא אכל משהו, מה קורה? ככה עושה. לא, אבל אין שם כלום. ככה עושה, אחרי אמבטיה. אז אחרי אמבטיה זה ככה מתנהג כאילו? כן. מה עושה? כמו, כמה זמן? שעה יהיה ככה, נכון? אה? הוא שעה יהיה ככה. רגעו, רגעו. תירגע, מה הוא עושה? מה הוא מחפש במיטה שלי? ככה הוא מגרד. אבל מה גרד מה אבל? ככה הוא. זה מה שזה. טוב, אמא, צריך לראות משהו. צריך לאכול. כיסא את השולחן, צריך את השולחן ולערב. בואי נע. אמא לה. בואי.